ערב טוב, קהל נכבד. כבוד שר הביטחון, מר אביגדור ליברמן. יושב ראש JNF, UK, מר שמואל חייק. יושב ראש קרן הקיימת לישראל, מר דניאל עטר. שגרירים ומכובדים נוספים, קהל נכבד, אני מתכבד לפתוח את מופע תווים של תקווה בסימן 70 שנה למדינה. היוצרים שאת יצירותיהם נשמע היום, הם המשיכו במלאכת היצירה גם בימים האפלים ביותר. הם כתבו והלחינו שירי עם, שירי ילדים, שירי ערש, שירי עידוד ורוממות רוח, שירי גבורה, שירי עצב ויגון, שירי אהבה, שירי תקווה. הם יצרו בגטאות ובמחנות הריכוז, ולבסוף נאלצו לנגן בשעה שאהוביהם הובלו אל מותם. עבורם מבטא המוזיקה צלם אנוש, ולא אחת התעלתה לדרגת מרד רוחני של ממש. יצירות רבות נכתבו על ידי יהודים בתקופת השואה. בגטאות ובמחנות הריכוז נעשו מאמצים רבים לקיום פעילות תרבותית מוזיקלית. פרופסור פרנצ'סקו לוטורו, סנטרן ומנצח איטלקי, מקדיש את חייו לגילוי ותיעוד יצירות אלה. הוא אוסף נעימות שנמצאו על פתקיות. סימפוניות שנכתבו על נייר טואלט ואופרות שנרשמו בפחם משוחזר. מאבד ומבצע אותן בקונצרטים שהוא עורך ברחבי העולם. עד כה תעד לוטורו 8,000 יצירות. 11 מהן, רבותיי, יבוצעו כאן הערב. את היצירות יבצעו בני נוער מיישובים שונים בדרום הארץ, יחד עם התזמורת הסימפונית אשדוד בניצוחו של פרופסור לוטורו. שנתיים של עבודה קשה וחזרות רבות הביאו אותנו לערב הזה. חיבור מיוחד במינו נוצר בין הפסנתרן מדרום איטליה ובני הנוער מדרום הארץ. חיבור אשר הפיח חיים בצלילים אבודים וקרב את המוזיקאים הצעירים דור שלישי ודור רביעי לזיכרון השואה. קיום הקונצרט תווים של תקווה בתאריך זה הוא מרגש במיוחד, מפני שהיום לפני 73 שנים שוחרר מחנה ברגן בלזן על ידי הבריטים. מחנה ריכוז שהיווה תחנה בדרך לאושוויץ ושוחרר ב-15 באפריל 1945. את הערב המיוחד הזה אנו חולקים עם חברי הקהילה היהודית באנגליה. הוא משודר שם בשידור ישיר מירושלים ומצטרף לשורת אירועים שמובילים JNF UK וקרן קיימת לישראל לציון 70 שנה למדינת ישראל. על הבמה, גבירותיי ורבותיי, תזמורת ילדי הדרום יחד עם נגני התזמורת הסימפונית אשדוד. תרשו לי להזמין לבמה את המאסטרו פרנצ'סקו לוטורו. איתם תעלה אילנה יהב, אומנית הנפשת חול הנחשבת לאחת המובילות בעולם בתחום זה, שתלווה את היצירה בקטע הנפשת חול המסמל את דרכו הארוכה של העם היהודי משואה לתקומה. גבירותיי ורבותיי, הרשו לנו לפתוח ביצירה הראשונה, ואנחנו זקוקים בעיקר שם למעלה לשקט. תודה.
תודה רבה לאילנה יעב על קטע הנפשת החול המדהים. שמענו את היצירה פנטזיה מאת וילהלם הילסלי אשר הולחנה במחנה המעצר בשלזיה. ולירושלים עירך ברחמים תשוב ותשכון בתוכה כאשר דיברת ובנה אותה בקרוב בימינו בניין עולם וכיסא דוד עבדך מהרה לתוכה תכין. ב-1942 בגדרו טרזישטט כשוויליאם זראווי הלחין את הטקסט המוכר מתוך תפילת 18 המבטא את הכמיהה לירושלים, הוא לא יכול היה לדמיין ש-76 שנים לאחר מכן ילדים יהודים ינגנו את יצירתו בירושלים, בירת מדינת היהודים הריבונית. מרבית יצירותיו של זראווי עבדו לאחר שנשלח למחנה עבודה בזמושץ. היצירה וירושלים נמצאה בתיקייה של המוזיקאי היהודי ויקטור אולמן, ששיתף פעולה עם זראווי בגטו טרזנשטט. לפני שנשלח לאושוויץ, החביא ויקטור אולמן תיקייה עם יצירותיו בספרייה בגטו, ושם היא נמצאה לאחר המלחמה. בתוך תיקייה זו נמצאו גם התווים ללחן זה, וי ירושלים. בבקשה. לירושלים עירך ברחמים תשוב ותשכון בתוכו כאשר דיברת ובנה ירושלים עירך ברחמים תשוב ותשכון בתוכו כאשר דיברת ובנה תודה רבה לעידן חיים דוד. ואותיי רבותיי, תרשו לי בבקשה להזמין את כבוד שר הביטחון, מר אביגדור ליברמן. ניצולים וניצולות השואה, יושב ראש JNF UK, מר שמואל חייק, יושב ראש קרן קיימת לישראל, מר דני עטר, שגרירים, חברי כנסת, ראשי רשויות, וכמובן מאסטרו פרנצ'סקו לוטורו, מכובדיי כולם. המוזיקה מביעה את שלא ניתן לומר על מה שאי אפשר להחריש. כך אמר המשורר, הסופר והמחזאי הצרפתי ויקטור הוגו. והוא צדק, אף שלא כיוון אל המוזיקה שנכתבה באותם מקומות שבהם הרוע האנושי בא לידי ביטוי במלוא אכזריותו. כנער בברית המועצות למדתי שאת המילים אפשר לעצור, ובאמצעות ההפחדה אפשר לדכא את החופש הביטוי. אבל את המנגינות שנכתבו במקומות שבהם
התנהלה תעשייה מחרידה של מוות, איש לא עצר. אולי כי בהיעדר פירוש הן לא אימו על אף רודן. אני בן למשפחה של ניצולי שואה. חלק מבני משפחתי נספו במלחמת העולם השנייה, וחלקם נלחמו בנאצים כחיילים בצבא האדום. דודי נהרג במלחמה, אבי שגם היה חייל בצבא האדום, נפל בשבי, ולאחר שחרורו חזר להילחם וסיים את שירותו הצבאי בשנת 1946 בווינה. עם חזרתו לברית המועצות הוגלה לסיביר, אך לא לרגע אחד בכל האימה לא איבד את זהותו היהודית. ועדיין, למרות שגדלתי בבית שבו נשמנו את גורל היהודי, קשה להאמין איך, כאשר החיים תלויים כעלה נידף, הנשמה לא הפסיקה ליצור. כאשר עשן החיים עלה מהארובות, יהודים מצאו במוזיקה נחמה וכלי להביע את המחאה, את הכאב, את אובדנו של העולם, את הרצון להיאחז בחיים. המוזיקה המשיכה לחיות כאילו התנתקה מהמציאות המראה. וברור לנו היום, בזכות עבודתך, מאסטרו לוטורו, שיש למוזיקה חיי נצח. אחרי שחייו של המלחין תמו בתאי הגזים ובצעדת המוות. היטלר, אייכמן, אימלר וכל ראשי המשטר הנאצי ביקשו להשמיד את העם היהודי וגדו בדרכים הנוראיות ביותר 6 מיליון מבני עמנו. אבל יצירות המוזיקה שהתגלו מוכיחות שאת הרוח היהודית הם לא הצליחו להכחיד. היצירות שיוצאות הערב מאפלה לאור גדול אין הוכחה שאת המוזיקה אי אפשר לנצח. גם כאשר הקומפוזיטורים לא ידעו אם הם עצמם ישרדו את הלילה או את היום הבא, הם כתבו בתקווה ובאמונה, אולי כצבא, שאם לא הם, לפחות לחניהם יהיו בני חורין. רבי שניאור זלמן מלאדי אמר שהלשון היא הקולמוס הלב, והניגון הוא קולמוס הנפש. אין ספק, המוזיקה נותרה הדבר היחיד כמעט שלא נגזל מבני עמנו, שהובלו כבהמות אל רצפי המוות, ועובדה היא שמתנגנת הערב ברוב עם ולא בחשאי, בירושלים, בירת הנצח של עם ישראל, ולא בצילם של תאי הגזים, היא בפירוש ניצחון הרוח היהודית. אני רוצה להודות לך, מאסטרו פרנצ'סקו, על פעילותך לאורך השנים בהתחקות אחרי יצירותיהם של המוזיקאים היהודים שלא הצליחו לשרוד את התופת, שתנוגן היום על ידי תזמורת הסימפונית של אשדוד יחד עם תזמורת ילדי הדרום. אני רוצה להודות ל-JNF UK ולקרן קיימת לישראל. יישר כוח על היוזמה להפקת האירוע יוצא הדופן והמרגש. תהיה המוזיקה גלעד חי נצחי לזכרם של כל הנספים בשואה. תודה. תודה רבה לשר הביטחון, מר אביגדור ליברמן. הפקת הקונצרט ההיסטורי, תווים של תקווה ומתנתם של JNF UK וקרן קיימת לישראל לכבוד יום הולדתה ה-70 של מדינת ישראל. גם בשנתה ה-70, המשימות לפיתוח וחיזוק המדינה לא תמו. בשנים האחרונות JNF UK וקק"ל
הציבו להם למטרה לצמצם את הפערים בין המרכז לפריפריה, מתוך אמונה כי הגשמת יעד זה תבטיח את חוסנה ועתידה של מדינת ישראל לשנים הבאות והרבות. שורה ארוכה של פרויקטים ביוזמת שני הארגונים, בתחום החינוך, הבריאות, הדיור והתעסוקה, מבטיחה את הגשמת המטרה החשובה. דוגמה מצוינת לכך היא תמיכתם בפיתוח תחום התרבות והאומנות בנגב. במסגרת זו, סייע JNF UK בהגשמת החזון להקמת כפר נוער למצוינות בתחום האומנות במועצה האזורית אשכול, ובזכות תרומתו הוקמה פנימיית ביקורים, המהווה מרכז חינוכי אומנותי ברמה הגבוהה ביותר. בנוסף, תומך הארגון בקונסרבטוריון בירוחם, וסיועו שופץ מבנה הקונסרבטוריון ואורחב, ומספרם של התלמידים הלומדים בו הוכפל. 19 נערים ונערות, חלקם לומדים במוסדות אלו, נבחרו רבותיי לנגן כאן הערב. כבר שנתיים הם מתכוננים במרץ לערב הזה, בו יוכלו לחלוק עם הקהל את העולם המוזיקלי המופלא אליו נחשפו בשנה האחרונה. מה שמחתי כאשר JNF UK בשיתוף קרן קיימת לישראל, כאשר הם פנו אליי להשתתף במיזם הבאמת מדהים הזה לציון 70 שנה למדינת ישראל עם מוזיקה שנכתבה במחנות ריכוז. אני חושב שזה נורא נורא מרגש ומאוד מאוד חזק לקחת ילדים מהפריפריה ולעבוד איתם יותר משנה עם מנצח איטלקי שמגיע במיוחד לעבוד איתם. זה באמת דבר מדהים בעיניי. זכינו כאן לנדיבות יוצאת דופן של JNF UK וקרן קיימת לישראל, ועבורי באופן אישי כבן לניצולי שואה, אחד זמרת והשני האחרון, הניצול האחרון של שושלת חזנים, אין יותר מסמל ואין יותר מגשים מאשר חלק מחניכינו והצוות המשתתפים בפרויקט המבורך הזה, תווים של תקווה. תוכנית הלימודים שלנו היא תוכנית ייחודית שיש בה את ההבטחה לקחת תלמידים עם פוטנציאל מאוד גבוה ולא בהכרח עם ניסיון וידע ולהביא אותם ללמוד מוזיקה ממקום מאוד גבוה. יחד עם JNF UK וקרן קיימת ישראל אנחנו מחוללים מהפכה. עשינו מרכז לנוער, ליזמות והתנדבות, בית ספר למוזיקה, גני ילדים, פארק ירוחם. והיום אנחנו מוסיפים לזה נדבך ערכי של תוכן תרבותי. בשבילי לנגן את זיטרה, המחר שלהם, כאילו אנחנו המחר, אנחנו בעצם מיישמים את זה, אנחנו המילים שלהם. זה כבוד מאוד גדול, אני מתרגש אפילו לנגן את זה, כאילו, ממש. כשאני מנגן את היצירות אני מרגיש את החיבור שלי לשורשים דרך המוזיקה. אני מרגיש שאני מקיים את החזון המוזיקלי של אלו שלא זכו לשרוד, אבל כן עסקו במוזיקה במקומות הכי אפלים. לא חייבים להתנגד בנשק, אפשר גם להתנגד בזה שאתה שומר על צלם אנוש דרך האומנות, דרך המוזיקה. איך אתה מתגבר על הסביבה המטורפת של הגטו היומיומית, הנוראית, מה נותן לך את הכוח להמשיך קדימה הלאה? זה קובץ סונטות של ויקטור אולמן, מלחין שנרצח באושוויץ יחד עם כל המלחינים שחיו בטרזינשטאט. ובסיום ממש יש בחותמת כאן, 1943, טרזינשטאט. טרזינשטאט ליד, זאת יצירה אחת מהיצירות, שהיא מאוד מאוד תזמורתית כזאת, וכולי מרגיש בשיא הלהט שאני מנגן את היצירה הזאת. עצם זה שהיצירה הזאת כל כך שמחה וקוראים לה טרזינשטאט ליד, זה יוצר איזשהו ניגוד מטורף. אני חושבת שאני מצעירי הדור שני שיש בארץ. אבא שלי היה מגיל 3-6 במחנה ריכוז. זו תהיה חוויה מאוד מרגשת בשביל אבא שלי, שהוא סבא של צור. כשצור הצטרף לפרויקט, זה היה בעיניי חיבור מאוד נכון של דור שלישי. אנחנו משפחה מוזיקלית, 4 אחיות, כולן מנגנות על כינור, ואנחנו מאוד גאות לקחת חלק בפרויקט הזה. Immediately, without me, she conducts the other players, because she is born, is developed in a background of families.
I look for a great future for more, and let's hope for Noam. זה ממש מדהים מה שפרנצ'סקו עושה. הוא בן אדם מאוד נחמד, כיף לעבוד איתו. ממש ממש כיף לי עם פרנצ'סקו, כי הוא גם מאוד מצחיק. כשהייתי ילד, לא היה לי בית ספר למוזיקה. דווקא רציתי לנגן, אבל לא הייתה את ההזדמנות הזאת זמינה. יחד עם קרן קיימת לישראל וג'נף יוקיי, אנחנו ממשיכים את הציונות. הציונות הראשונה הייתה להקים יישובים, להקים בתים. הציונות החדשה זה לבנות קהילות והזדמנות שווה לכל ילד, לנגן, ללמוד, לחלום. והם בעצם אולי גרים בכפר קטן בנגב, אבל הם חלק מהעולם היהודי הגדול ומהמצוינות הזאת. אני מרגיש מאוד כאילו כבוד להשתתף בפרויקט הזה, וכיף גדול. אני שמח כל שנייה שעברתי כאן וגאה בעצמי מאוד. התמיכה הנרחבת של JNF UK וקרן קיימת לישראל מתבטאת גם בקונצרטים, גם בשיפוץ פנימי. אני שמח שיש לנו ולילדי רוחם את ההזדמנות להשתתף בקונצרט הענק הזה, תווים של תקווה כל כך חשוב, לתפארת מדינת ישראל. את היצירה הבאה כתב ווילי רוזן, זמר, מלחין, שחקן וקומיקאי בעל רקורד מרשים והצלחות רבות. חוקי נירנברג, אשר אסרו על מוזיקאים יהודים להופיע בפני קהל לא יהודי, סתמו את הגולל על פעילותו הענפה של רוזן בגרמניה, והוא היגר להולנד. שם ייסד תיאטרון יחד עם אומנים יהודים נוספים שהיגרו מברלין. אך גם שם רוזן וחבריו למקצוע לא מצאו מנוחה ליצירתם. ב-1942 נסגר התיאטרון של רוזן והוסב לנקודת איסוף להוצאת היהודים למחנות הריכוז וההשמדה. זמן מה הצליח רוזן להסתתר, אך באביב 1943 נתפס וגורש למחנה הריכוז וסטרבורג. בהמשך גורש רוזן לטרזנשטט יחד עם יהודים משכילים רבים אחרים. אומנים, סופרים, מוזיקאים, מדענים שניהלו בגטו חיי תרבות עשירים. באוקטובר 1944, ימים ספורים לפני שהיו אמורים להציג את האופרה התפטרותו של המוות מאת המלחין היהודי ויקטור אולמן, שולחו רוב האומנים לאושוויץ, שם מצאו את מותם בתאי הגזים. לא תאמינו, כולם יחד באותו היום. ביניהם היה גם ווילי רוזן. רגע לפני שנשלחו לתאי הגזים, רוזן ושותפו המלחין מקס ארליך ביקשו מאחת ממשתתפות הקברט, הזמרת גטי קנטור, להבריח תיקייה עם יצירותיהם. במשך למעלה מ-40 שנה נשכחה התיקייה. מעלה אבק ועובש בעליית גג בבית, בבית בנה שבהולנד. עד שיום אחד, במהלך שנות ה-80, הוא עשה סדר בעליית הגג שבביתו ומצא את התיקייה. לאחר שהסיר מעליה את האבק ופגעי הזמן, מסר אותה לבדיקה במכון התיאטרון של הולנד, שם הבינו מיד את החשיבות הרבה ההיסטורית והמוזיקלית של החומרים. יש לך מזמן מישהי אחרת בראש, זהו שם הקטע. בבקשה. Schon längst eine andere im Sinn. Ja, glaubst du denn, das fühl ich ganz genau. Für dich mache ich mich schön, doch du schaust ja gar nicht hin. Du denkst schon längst an eine andere Frau. Du hast ja schon längst eine andere im Sinn. Wie wenig Zeit ich war dein netter Kuss. Die innere Stimme sagt, dass ich nicht mehr für dich bin. Fürchte schön, du machst bei mir bei Schluss. Dann nutzt kein Schmeicheln, dann nutzt kein Streichen, dann nutzt kein Blöde sein und auch kein Charme. Dann nutzt kein Streichen und keinen Sinn. Mein Gott, wie bin ich arm. Du hast ja schon längst eine andere
ja schon längst eine andere Ansicht. Ja, glaubst du denn, das fühl ich ganz genau? Du sprach immer schön, doch du schaust ja gar nicht mehr an eine andere Frau. Doch du schaust ja gar nicht mehr an eine andere Frau. Du denkst schon längst an eine andere Frau. Du denkst schon längst an eine andere Frau. תודה רבה לעידן חיים דוד ולעדן הולנד. כבר 117 שנים, עוד טרם הקמת המדינה, תומכת JNF UK בישראל ונותנת מענה לצרכי המשתנים ולכלל האוכלוסייה, מתינוקות ועד קשישים. עידוד תעסוקה איכותית במצפה רמון, מרפאה מצילת חיים בערד, מרכז שיקומי גדול בסדרות, אולפן הקלטות חדשני במצפה רמון, שיפוץ גנים ובתי ספר ברחבי הנגב והקמת מכינות קדם צבאיות. אלו הם רק מקצת הפרויקטים שקרן יוזמת ומוציאה לפועל בדרום הארץ. אני מתכבד להזמין לבמה את יושב ראש JNF UK, מר שמואל חיים. The Israeli Defense Minister, Mr. Avigdor Lieberman, Ella Lieberman, Mr. Dani Atar, World Chairman of KKL, Professor Francesco Lotoro, members of the Knesset, the British Ambassador in Israel, Mr. David Query. I have to admit I have a long list of about 40 ambassadors here with us, so my apologies for not reading your names individually, but I extend my personal and warm welcome to each and every one of you. Members of the JNF UK mission, leaders of the JNF from around the world. Welcome. Dr. Michael Sinclair, Vice Chairman of JNF UK and the mastermind of this concert. Ladies and gentlemen, also with us tonight are the souls of the brilliant musicians that were murdered by the Nazis and their collaborators. They would be proud that their music is being played for the first time since the Holocaust in Jerusalem, the undivided capital of the State of Israel. They will always be remembered through their music. מכובדיי כולם, המשורר נתן אלתרמן כתב לפני 76 שנים, בבכות ילדינו בצל גרדומים, את חמת העולם לא שמענו, כי אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו. 75 שנים מאז השואה האיומה, 70 שנים מאז הקמת מדינת ישראל. למרות השנים שחלפו, אנחנו עדיין שומעים את בכיים וזעקתם של אחינו ואחיותינו שנרצחו בשואה. על צלילי יסוריהם נבדתה מדינת ישראל,
בה נשבענו לעולם לא עוד, never again. לעולם לא ילכו עוד יהודים לטבח, לעולם לא נשתוק יותר. דווקא בימים אלו, בהם אנו שוב עדים לניסיונות סיניים לשכתב את ההיסטוריה של השואה, להשכיחה ולהשתיקה, אנו משמיעים בקול רם תווים ונגינות שיהיו גם הם תשובה לאותם צוררים, שותקים ומשתיקים גם יחד. אנו זוכרים ומזכירים. אנו לוחמים ובונים את מדינתנו ולעולם איננו שוכחים. הערב נשמע, התחלנו כבר לשמוע, קונצרט שיפיע חיים ביצירות מוזיקליות שנכתבו על ידי מלחינים דגולים. רובם לא שרדו את השואה. הם כתבו את התווים במחשכי הפחד, בתאומות התבערה, על פיסות נייר הקראיות בתוך החשיכה הגדולה ביותר בתולדות המין האנושי. גם שם במעמקים לא נוצחה רוחם. ויהי הערב הזה נגינת התווים של הנרצחים בגטאות, במחנות הריכוז וההשמדה, משום מילוי צוואתם האחרונה לא לשכוח, להמשיך לנגן, להמשיך לבנות את עמנו ואת ארצנו, כי נצח ישראל לא ישקר. את מורשתם אסף בעמל רב ובמשך שנים רבות פרופסור פרנצ'סקו לוטורו. JNF UK החליטה להירתם למפעל ההנצחה, חינוך וזיכרון חשוב זה. הבאנו לכאן הערב מוזיקאים צעירים תושבי הפריפריה בישראל, להם אנו מסייעים בכל ימות השנה בתרומתם האדיבה של יהודי בריטניה. הם, יחד עם התזמורת הסימפונית של אשדוד, ינגנו את היצירות ההיסטוריות והנוגעות ללב האלו בפעם הראשונה. אני מודה למר דניאל אתר ולקרן הקיימת לישראל, השותפה עמנו בערב החשוב הזה. ובמפעלים ציוניים רבים להם אנו מסייעים ברחבי מדינת ישראל, מגני ילדים ומכינות קדם צבאיות ועד לבתי חולים, תוכניות ייעור, מפעלי תעסוקה בפריפריה ועוד פרויקטים רבים. הקרן הקיימת לישראל הוקמה לראשונה ב-1901 באנגליה. מאז כבר 117 שנים שאנחנו פועלים יחד בבנייתה של הציונות, רגב אחר רגב, דונם אחר דונם, ובונים את אדמת העם היהודי. JNF UK העבירה לשם כך תרומות של יותר מ-250 מיליון לירות סטרלינג מאז הקמת מדינת ישראל. מדי שנה נוספים לכך עוד עשרות פרויקטים בנגב, ובאחרונה התחלנו שוב להעביר תרומות גם לגליל. ברוח ובחומר, במעשה ובחזון, נמשיך בכל כוחנו לפעול למען מדינת ישראל ותושביה. כולי תקווה שהצלילים שישמעו כאן הערב יישארו איתכם זמן רב, ויעדדו בלבכם בחגיגות יום העצמאות ה-70 הבא עלינו לטובה. תודה רבה. Ich vergess mein Lied, das muss ein Schlager sein. Red wie dich nie, kann kein Versager sein. Den Text und die Musik von mir, da da da, da da da. Diese Melodie, da da da, da da da. Ich vergess dich nie.
das muss ein Schlager sein. Red wie dich nie, kann kein Versager sein. Den Text und die Musik von mir, da-da-da, da-da-da, diese Melodie, da-da-da, da-da-da, die vergesst ich nie. תודה רבה לניר שיבר ולעידן חיים דוד. שמענו זה עתה את טה-טה-טה, יצירה נוספת מאת ווילי רוזן. בקונגרס הציוני החמישי שהתכנס בבאזל בדצמבר 1901, התקבלה ההחלטה של ייסוד קרן קיימת לישראל. מאז רכישות הקרקע הראשונות בארץ ישראל בראשית המאה ה-20 ועד היום פועלת קרן קיימת לישראל בשם העם היהודי ולמענו. למפעל הייעור של קקל אין אח ורע. הוא הפך אדמה שוממה לארץ ירוקה עם למעלה מ-240 מיליון עצים שנטעו וניטעו במשך שנות פעילותה. היערות והפארקים שטופחו בסיוע העם היהודי לתפוצותיו הם לא רק אתרי בילוי ונופש לרווחת כלל תושבי ישראל, אלא גם ריאות ירוקות התורמות לאיכות הסביבה. גם בתחום החינוך ממלאת קק"ל תפקיד ראשון במעלה בחיזוק הקשר של בני נוער בארץ ובתפוצות עם המדינה. אני מתכבד להזמין לבמה את יושב ראש קרן קיימת לישראל, מר דניאל עטר. נשיא JNF אנגליה, מר שמואל חייק, שגריר בריטניה בישראל, מר דיוויד קורי, חברי כנסת, ראשי ערים, מאסטרו פרנצ'סקו לוטורו, סגני יושב ראש קק"ל, חברי דירקטוריון קק"ל, נשיאי קק"ל מרחבי העולם שנמצאים כאן איתנו הערב, חברים וחברות. אני עומד לפניכם על הבמה מכובדת בבירת מדינת ישראל, בירת העם היהודי, אל מול קהל רב שמסמל את העבר והעתיד של העם שלנו. לפני שלושה ימים בלבד, אחרי שצעדתי בשביל המוות הנורא מכל, גם כעבור זמן קורב מתום הזוועות, האדמה בפולין זועקת את אשר קרה ומספרת את סיפורם של ההולכים. הצעדה בהובלת נשיא המדינה, ראשי זרועות הביטחון, חיילים, אזרחים ותלמידים במחנות המוות, הכל נראה קודר. התמונות בשחור לבן ששרדו כדי לספר לנו את אורחות החיים במחנות מעבירות תחושה של רעב, של קור, של סבל ומצוקה. קשה להאמין שבמקום הכי אפל, הכי נמוך והכי נוראי האסירים המשיכו לחלום, המשיכו לכתוב, המשיכו לנגן מוזיקה, להילחם בעזרת הרוח, כאשר כל תקוותם הייתה שיגיע היום ואותן המנגינות יצאו אל האור. אין מרגש מלשמוע את המוזיקה שנכתבה במחשכים, מנוגנת בכל הדר בירושלים הבירה כחלק מקונצרט חגיגי ונדיר זה, ולחגוג כך את 70 שנות העצמאות לעם היהודי בארץ ישראל. זה ההפך הגמור ממה שהנאצים ניסו לעשות לעמנו, ניסו לשבור את רוחנו ולא הצליחו. הקונצרט תווים של תקווה בעזרת המלחין פרנצ'סקו לוטרו, שיצר את המסע הנפלא הזה במשך כל כך הרבה שנים, מצליח לבטא ללא מילים ובצורה הטובה ביותר את העוצמה של העם היהודי, ומהווה הוכחה חיה לכך שיש לנו את היכולת להרים את עצמנו גם מהמקומות האפלים ביותר. בהזדמנות זו אני רוצה להודות ולברך את ידידי הטוב נשיא JNF אנגליה, מר שמואל חייק, על היוזמה, מגיע לו מחיאות כפיים מאיתנו, כן, על היוזמה וקידום הערב המרגש הזה. תודה שאפשרת לנו לקחת חלק בפרויקט ההנצחה המיוחד וההיסטורי הזה, ולחגוג יחד את שליחותם ותקוותיהם של אותם גיבורים, אנשי רוח, שהיו במחנות הריכוז וההשמדה. זוהי זכות גדולה וכבוד גדול, ואת זה אני אומר ביחד עם ידידי וסגני זאב נוימן,
שיחד איתך סגרנו את הערב הזה. הנגנים הצעירים שאתם רואים כאן הערב על הבמה מבית הספר למוזיקה בנגב היא דוגמה נוספת לשיתוף הפעולה המוצלח בין JNF אנגליה וקק"ל. אין גאווה גדולה עבורי מאשר לראות את החיבור של ההיסטוריה שלנו עם דור העתיד. הילדים המוכשרים האלו עבדו כל כך קשה במשך השנה האחרונה בכדי להגיע לערב הזה, למדו על יוצרי המנגינות ועל השליחות הרבה שלהם כמבצעים להעביר את הסיפורים, להמשיך ולהחזיק באש המחנה. פרויקט, כמו שאנו רואים כאן הערב, זה חיזוק נוסף עבורנו, שעל ידי העצמה, השקעה, טיפוח והענקת שוויון הזדמנויות לדור הצעיר בפריפריה, הם בכל פעם כובשים שיאים חדשים. זה עבורנו מרכיב חשוב בציונות של שנת ה-2000. יחד עם זאת, אנחנו מודעים לכך שבמקומות רבים בעולם, גם היום, אין זה קל להיות יהודי או לעמוד לצידה של מדינת ישראל. אנו נוכחים פעמים רבות כי האנטישמיות מתחבאת כיום תחת מסך של אנטי-ציוניות. אנחנו בקק"ל ממשיכים לחזק את הקשר עם הקהילות היהודיות בעולם. זוהי משימה רבת חשיבות, ואנו בטוחים שחיזוק העם היהודי באשר הוא, בין היתר על ידי אירועים מסוג זה, יאפשר לכולנו להשאיר מורשת חשובה לדורות הבאים. אני רוצה לסיים את דבריו עם דבריו של מפקד הארגון הצבאי היהודי בגטו ורשה, פאבל פרנקל, לפני פרוץ המרד, שאמר: מלחמתנו, ולא משנה עד כמה קצרה תהה, לא תשכח. אנחנו נחיה בחייהם ובליבם של הדורות הבאים. חברים, אנחנו נמות בטרם עת, אך לא נידונו לאבדון. אנחנו נחיה כל עוד ההיסטוריה היהודית ממשיכה לחיות. אני פונה ללוחמים היקרים שיושבים כאן איתנו הערב, ניצולים, חלוצי מדינת ישראל. המדינה שלנו נושאת את זעקת השואה ותמשיך כך לעד. דווקא ביום הזה, יותר מכל יום אחר, רגע לפני יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ופעולות האיבה ופתיחת חגיגות יום העצמאות לשנת ה-70 של מדינת ישראל, אנו קדים לכם קידה עמוקה של אסירת תודה. זוקפים את גבנו בגאווה אין קץ על תרומתכם לבניין הארץ הזו. אין כוח בעולם שיכול על הרוח של העם היהודי, שפרצה מתוך תהומות ההשמדה אל פסגות היצירה וההצלחה, הבניין והכוח של מדינת ישראל. לעד ננצור את זכר מאורעות השואה, אך תקומתה של המדינה, פריחתה ושגשוגה, הם הדרך הטובה מכל לזכור ולצעוד קדימה. תודה רבה. תודה רבה ליושב ראש קרן קיימת לישראל, מר דניאל עטר. מנקה, זכרה לברכה, הייתה נערה יהודייה מלאת קסם וכישרון שחלמה לשיר. יוזף פפיק רוביצ'ק, סנטרן יהודי צ'כי, כתב שיר במיוחד בשבילה עבור מופע בקפה טרזינשטט. מנקה לא זכתה לשיר את השיר באותו מופע. ביטול השתתפותה במופע היה תנאי להישארותה כעובדת. השיר זיטרה, המחר, הוא שיר מלא תקווה, והערב כאן, על הבמה הזאת, הוא יבוצע מול קהל בפעם הראשונה. אמא שלי, מנקה, הייתה בן אדם מאוד מיוחד, היא הייתה בן אדם מאוד מוכשר, והיא מאוד אהבה את החיים. היא שיחקה, היא צחיקה, היא רקדה יפה, היא שרה מדהים. הייתה בת 19 או 20 שהגיעה לגטו. היא עבדה בשמירה ונחלשה כל כך שהיא הבינה שהיא לא תשרוד, והבניין שבו היא גרה היה קרוב למטבח. קמה ב-4 בבוקר כל יום, והיא זחלה שם לאזור שיכירו אותה, שיראו אותה, ובאיזשהו שלב נהייתה שם איזושהי אפידמיה.
והמון אנשים חלו ולא הגיעו לעבודה במטבח. הייתי מאז כמעט שנתיים וחצי במטבח. הם היו מתאספים אחרי העבודה בכל מיני מקומות, והיא רצתה לשיר, אז היא עברה בחינות, קבלה כאלה, וראו שהיא שרה. עשו מוזיקה עם ילדים, בדיוק לפי תווים, לפי הכל, וילדים כל כך רצו, כל כך רצו להשתתף. זה היה משהו שפשוט שוכחים את הרב. זיטרה. עד שהמנהל שלה במטבח שמע על זה. והוא אמר לה, אם את תשירי, את לא עובד במטבח. והיא אמרה לי, שמעתי שאת רוצה לשיר. אז אני אתן לך שני רגעים, או לשיר או מטבח. ואני לא הייתי צריכה אפילו שנייה אחת, אמרתי מטבח. השיר הזה סימל את כל השאיפה שלהם לחיות חיים נורמליים, לראות אור בקצה המנהרה. מחר יגיע יום חדש, בו כל אחד יהיה שבע רצון. מחר, לפני עלות השחר, יהיה זה העצב שלי האחרון. מחר אני לוחש לעצמי, מחר במשך כל היום. אני הולכת בפראג. וזה סיבה יחידה למה שאני פה. הלכתי באחת הרחובות ראשים, ולמעלה על הקאסל, היה משהו מתנונע ככה באוויר, ופתאום באוויר ופתח את זה, ואני רואה את הדגל. דגל כחול לבן. אחרי כל הסבל, פתאום זה היה לי קרוב, פתאום זה היה לי נורא חשוב, אמרתי, ככה עמס את מיית, וככה נזלו לי דמעות, וצרחתי, ואנשים באו ואמרו לי, קרה לך משהו, את בוכה כל כך. ואני אמרתי, יש לנו מולדת. חזרה לחומרים האלה, כל ההתעניינות בחומרים האלה, זה הניצחון שלה על היטלר. אני עוד שרה הרבה, תמיד שאני לבד, אני סוגרת את התריסים שלא ישבעו אותי, ואני שרה עד שאני מתמוטטת ולא יכולה לנשום. פסנתרים. Ladies and gentlemen, pianos. קלרנית. קלרינט. Saxophones.
סיטרה. טנגו אסירים שלנו, תחת שוטו של העריץ, או טנגו אסירים מוקים במחנה אושוויץ, כדוני פלדה, שלחו בנו השומרים, החיות, או החירות קוראת לנו נשמות חופשיות. השחור נוטל מנדולינה, מיד יפרוט כאן שיר מנגינה, ואנגלי, צרפתי, ניגון יזמרו בשלישייה, יאמרו קינה גם הפולני. הפולני ייקח חלילו ונגינתו הנוגה, תוכיח לעולם, כי ניצטו לבבות בוערים הראויים לחופש כולם. אלו מילות השיר טנגו באושוויץ, שכתבה בפולנית אירקה ינובסקי, ילדה בת 12, שנספתה באושוויץ. מקצב הטנגו, מקצב הטנגו היה פופולרי מאוד באירופה שלפני מלחמת העולם השנייה. אך אירופה הלכה ושקעה מתחת להלומות מרגמות המלחמה, וכמו בטיטניק ששקע לאחר שהתנגש בקרחון, ניגנו הנגנים בלאגר את הטנגו האחרון באירופה. לא בבית קפה וינאי יפה, אלא בבלוק 5 באושוויץ בירקנאו. והטנגו האחרון שבקע ממיתרי ליבם של המוזיקאים המובילים אל מותם, הצית את להבת הכבוד האנושי, והם ניגנו אותו טוב מאוד, בקצב הטנגו, טנגו של אסירים. Wir haben Tangos, Foxtrotten und Melodias, gesungen und getanzt noch vor dem Krieg. Die zarte Lieder zerklungen, er verbängte, haben mit Liebe unserem Kopf verriebt. Und nichts mehr freuen, keiner schafft kein Lieder, von jener Junge, Junge in der Stadt. Sing euch von einer, an anderen Liedern, von Tag und Nacht in Lager hin. Unser Sklaventango unter Knut von Schläger oder Sklaventango von dem Auschwitz in der Leder Stollenen Spitzen von dem Wächterheiß Es ruft die Freiheit und die Zeit die Freie Unser Sklaventango unter Knut von Schläger oder Sklaventango von dem Auschwitz in der Leder Stollenen Spitzen von dem Wächterheiß Es ruft die Freiheit und die Zeit die Freie. Der Neger nimmt bald ein Herr sein Mandoline und wird bald auf dem Pen sein Liedel du. Und deren Länder frei soll singen ein Liegen, wird von treuer Werner Trio. Und auf dem Poller annimmt und bald sein Pfeifel und er wird geben vielen Gordelwald. Wenn du's gesagt hast, Wusslechzen noch der Freiheit, wusse fällt. Unser Sklaventango unter Knut vom Schläger oder Sklaventango von dem Auschwitz im Lager. Stollene Spitzen von die Wächter Chaios. Es ruft die Freiheit und die Zeit die Freie. Unser Sklaventango unter Knut vom Schläger oder Sklaventango von dem Auschwitz im Lager. Stollene Spitzen von die Wächter Chaios. Es ruft die Freiheit und die Zeit die Freie. Stollene Spitzen von die Wächter Chaios. Es ruft die Freiheit und die Zeit die Freie. תודה רבה לאוסנת הראל ולרקדני מחולה. השיר טנגו באושוויץ ששמענו זה אתה תורגם ליידיש על ידי שמעיהו קצ'רגינסקי, משורר ואספן של שירת השואה ביידיש, והפך לפופולרי בקרב אסירי המחנה. מילות השיר המתארות בני לאומים שונים המנגנים יחד, מהוות עדות לכך שבין היהודים הרבים שנכלאו באושוויץ, היו גם אסירים שאינם יהודים. הצוענים, בני הרומא, הם דוגמה לכך. הם נדדו ללא מולדת, ללא מקום משלהם, ללא שייכות. הקהילה והתרבות שמרו עליהם במשך 1,000 שנות נדודים ברחבי אירופה.
הם נרדפו והושפלו ולבסוף גורשו לגטאות ולמחנות ההשמדה. השיר הם קפאו זמן רב, המדבר על הרכבת המובילה לאושוויץ, הוא אחד משירי הרומא היפים ביותר שנכתבו בשואה. הקבי, הקבי כאוות נפשך, בכל מקרה אמצא את דרכי. Utfat shunge utmaro peka igem shukar chayasina זהן, די תגליך, מהיר זו עוד מסיר די אופן, די לאהם, די תגליך, די שטולכן, די פגס אגדה, מוסיר וניר Wie groß meine Väter und wie schön ist bei mir auf dieser Welt. Erzähl meine Liebe.
getrieben, was wir getrieben, wie einfach wir gelernt haben zu lernen. Bei Kaffee, bei Tuschin, bei Suppe, bei Fleisch noch tut der Lippe und das, was dir nicht tut. Mit dem versuchten Mädel, vor Hunger keine Spur, das sag ich nur. Ja, wir in Theresien, wir nehmen es, wie wir sie leisten. Denn wenn es anders will, wär's einmal ill. Es gibt hier schöne Frauen, an Fertungen sie anzuschauen. Drum nehm ich Platz gern hin, Theresien. Die Zeit von ihr überschaut, dann haben wir das auf die Gürtel. Und in den Fuß, das wird auch alles als Unglück. Ja, wir in Theresien, wir nehmen es, wie wir sie leisten. Und lieben unser kleines אסנת הראל. שמענו זה עתה את היצירה תרזשטט ליד, שיר תרזשטט מאת אמריך קלמן, מלחין אופרות יהודי-הונגרי. בתקופה שבין שתי מלחמות העולם נודע שמו של המשורר והמלחין היהודי מקרקוב, מרדכי גבירטיק. גבירטיק נולד בשנת 1877 במשפחה ענייה. הוא התפרנס מן הגרות, ובשעת העבודה היה יוצר את פיוטיו ומחבר את שיריו. הוא היה משורר הפשטות היהודית ואמן ביטוי הרגשות שפעמו בלבבות המוני בני העם היהודי. שיריו שהתחבבו על יהודי אירופה הושמעו מעל במות הבידור בווינה, בוורשה, בקרקוב, בלבוב, והגיעו עד הבמות בניו יורק. בימי מלחמת העולם השנייה הושרו שיריו גם בגטאות ובמחנות. ב-1938, לאחר הפרעות בעיירה הפולנית פשיטיק, חיבר גבירטיק את שירו המפורסם סברנד, העיירה בוערת, שהפך להמנון של לוחמי הגטאות והפרטיזנים היהודים. ב-18 במאי 1940 הורו השלטונות הגרמנים לגרש מקרקוב כ-70 אלף מתושבי היהודים. גבירטיק היה מהמעטים שנותרו בגטו לאחר הגירוש. גם בימי החורבן, ממש עד נשמתו האחרונה, לא פסק גבירטיק מן היצירה. הוא נורה על ידי הנאצים ב-1942 בגטו קרקוב. אני מתרגש להזמין לבמה את השחקן יעקב בודו עם מונולוג מתוך המחזה גבירטיק מאת יהושע סובול שמציג תיאטרון היידישפיל. שלום עירי, היא שלום קרקוב שלי. העגלה כבר רתומה, יד שער ביתי מחכה. האויב האכזר והפראי מגרש אותי, מגרש אותי מביתי. זה כואב, זה נורא כואב, ולא כל כך השינה שבוערת בדמה מנגד. גם לא המכות מידיו הפרועות, גם לא הטלאי הצהוב על הבגד. חרפה, חרפה לדורי דורות, חרפה ואשם עליהם ועל ראשם. זה כואב, זה נורא כואב. יהודים, יש לי בשר בשבילכם, אני חי. אני חי כמו תמיד עם תרמיל על שכם. בין להיות או לא להיות, מצאתי. מצאתי פרוסת לחם. אבל איזה לחם הוא הלחם? הוא לא רך, הוא לא טרי, הוא קשה. קשה כמו המוות עבורי. הוא מכוסה בעובש ירוק, ובא לי לאלוהים לצעוק, אלוהים,
תעשה שזה יהיה לפחות לחם לבן או לחם מתוק. אבל לא, זה עובש ירוק, ירוק, ירוק. זה כואב, זה נורא כואב. אז תעשה משהו בר להביא הצלה. נו, מה אני יכול לעשות? זאת באמת השאלה. והתשובה עוד יותר יפה. תאכל קש וטבל, כי השמיים שמי עופרת והמצב הוא קשה, קשה כמו אבן. ואני צועק שם למעלה במרומים, אתה, אתה היושב שם בשמיים, העולם שלך איבד את הראש, נשארו רק אחוריים שמסתובבים, מסתובבים סיבוב מטורף, כמו סביבון של חנוכה, כמו כלב אחרי זנב. משעשבר על הדק, מספיק קשקשת, תשתוק. איך אני יכול לשתוק שיש לי הרגשה רעה בלב עמוק? כבר שנים, שנים של רדיפות, שנים של צרות, שנים של מלחמות, שנים שלא נותנים לעמנו לחיות. ואני עומד פה בפניכם יהודים ושואל, להיות או לא להיות? זה כואב, זה נורא כואב. אומרים לי צריך ביטחון, ביטחון במה? ביטחון במי? לחינם השאלות, התשובות לחינם, השמיים נעולים כמו הלב של העולם. לב? איזה לב? מה הלב? הלב של העולם כמו תפוח רקוף. הלב של העולם חולה ונבוב, ופתאום אני מתחיל להבין, ואני שואל, איפה אתה? איפה אתה, אלוהים? למה אתה לא נותן שום סימן? שבר עליה, בר עליה מספיק, זה בנאלי, את זה אתה יודע מזמן. אני יודע, אבל זה כואב. והם הפולנים, שנשארו כמונו בלי מדינה, ומרגישים עכשיו את היד הקשה, ומכסים את פניהם בושה, עכשיו, כשהכבוד הפולני נרמס על ידי הרודנים, והנשר הלבן הפולני מתגלגל בין פיות גזוזות וסקנים של יהודים. איזה בושה, בושה וחרפה. נקמה לא כדאי, כי זאת לבד יריקה בפניהם, רבותיי. זה כואב, זה נורא כואב. ולא כל כך הסיבה שבוערת בדמה מהגת. גם לא המכות מידיו הפרועות, גם לא הטלאי הצהוב על הבגד. חרפה, חרפה לדורי דורות, חרפה ואשם עליהם ועל ראשם. די, די ברלה. המלחמה נגמרה, מתחילה תקופה חדשה. אי שלום ירי, אי שלום קרקוב שלי. Süße Kinderjuden, eben ich bleib dir wach in mein Sekunden. Wenn ich tracht von eurer Zeit, werd mir also in Banken leid. Ui, wie schnell bin ich schon alt geworden. Wenn ich tracht von eurer Zeit, werd mir also in Banken leid. Ui, wie schnell bin ich schon alt geworden. את ביתי אני זוכר עדיין, שם לראשונה פקחתי עין, ותמונת הריסתי שבה פעם לקראתי, כמו חלום ניסה אל השמיים. ותמונת הריסתי שבה באה לקראתי, כמו חלום ניסה אל השמיים. שנות ילדות כשדה פרחים אהובו, קינדר יודן,
כבר אליי לעד שוב לא ישובו צעיר עליהם ותיר שומר שקור מביתי כבר זכר אין אהבתי פרחה גם כן כה מהר זקנתי ועצוב לי מביתי כבר זכר אין אהבתי פרחה גם כן כה מהר זקנתי ועצוב לי שנות ילדות יפות שנות ילדותינו יחרטו לך בליבותינו זיכרונן מולי עולה על גדותיו ליבי מלא כה מהר נותרו מאחורינו זיכרונכם מולי עולה על גדותיו ליבי מלא כה מהר נותרו מאחורינו יעקב בודו, רבותיי, שחקן, קומיקאי, חתן פרס התיאטרון הישראלי על מפעל חיים, 66 שנים על הבמה עם רזומי השיר, ינקלה, תודה רבה. אצל קטין הזה אני הייתי שנה. זה הכנסייה, הבית של הילדים, L14, פה ב... זה היה על יד הכנסייה. בודנקסן, שם היו כל הסקנים החולים, וגם סבתא שלי, הוא עברה לשם ונפטרה שם. אני גרתי עם אמא שלי בקסר קטין מגדבורג. בתוך הקסר קטין היה חדר חולים לילדים. ואחראית על החדר הייתה אילזה ובר. יצא לי להיות שם מאושפזת, הייתי חולה, לא זוכרת במה. אילזה מאוד הקסימה אותי. היא הייתה אישה מחייכת, ממש לבבית. דמות מקסימה. היא הלחינה הרבה מאוד שירים ונגנה לילדים החולים את השירים שהיא הלחינה. כל השירים שהיא הלחינה הם על טרזין. ואחרי שהחלמתי, ביקשתי רשות לבוא לחדר חולים הזה ולהיות איתה שם בזמן השירה, ואילזה הסכימה. למדתי את השירים שהיא שרה ונגנה לילדים. ואני זוכרת עד עצם היום הזה כמה מהם. When I meet her, she not only remembered a lot of information about the songs, but she sang because she has a beautiful voice. רוב השירים שלה שירים אופטימיים. היא רצתה אולי קצת להאיר בחיוך או במנגינה את ההווה הקשה. מאוד מאוד מרגש אותי, כי אני חושבת שאני יחידה בעולם שזוכרת את השירים שלה. Now is the generation of them. Now the children that arrived in the camp, they now can give to us a lot of treasure. My treasures, no, are the songs, the melodies, the music. אני נורא מרגישה שזאת הארץ שלי, וזה ההמנון שלי, וזה המקום שלי, ואני מאושרת שילדיי פה. אין כמו ארץ ישראל.
רבותיי ורבותיי, אני מתרגש להזמין לבמה את הגבבת אביבה בר-און, ניצולת גטו טרזין, לשיר את אחד השירים הזכורים לה מאותם ימים קשים במרפאה בטרזין. הסופר אלי ויזל כתב, מי שמקשיב לעד, הופך לעד. זוהי שליחותה של אביבה, אשר משקיעה את מירב זמנה ומרצה בשיחות עם בני נוער ברחבי הארץ, כדי שיוכלו להמשיך לספר את סיפורה ואת סיפורם של יהודי טרזינשטט. אביבה בר-און, בבקשה. Když jsem ležel v Terezíně na té dětské maroce, přišel doktor na vizitu, prohlížel mě důkladně, ťukal tu a ťukal tam, pak mi řekl, co já mám. Ty máš Terezínku, Terezínku, Terezínku máš, zlou nemoc uškrtíme, špuntíček tam strčíme. Ty máš Terezínku, Terezínku, Terezínku máš. Když jsem ležel v Terezíně na té dětské maroce, přišel doktor na vizitu, prohlížel mě důkladně, ťukal tu a ťukal tam, pak mi řekl, co já mám. Ty máš ikterusek, ikterusek, ikterusek máš. Tobě dáme z protekce do zadnice injekce. Ty máš ikterusek, ikterusek, ikterusek máš. Když jsem ležel v Terezíně na té dětské maroce, přišel doktor na vizitu, prohlížel mě důkladně, ťukal tu a ťukal tam, pak mi řekl, co já mám. Ty máš morbilinky, morbilinky, morbilinky máš. Tobě dáme z protekce do zadnice injekce. Ty máš morbilinky, morbilinky, morbilinky. אביבה בר-און, פרופסור פרנצ'סקו לוטורו, המנצח על הקונצרט הזה, נולד חי ויוצר בעיר ואלטה בדרום איטליה, ופועל יחד עם אשתו גרציה למען שימור המוזיקה והיהדות בעיר, שבה הם, לא תאמינו, המשפחה היהודית היחידה. התעניינותו ביצירות האבודות החלה בתחילת שנות ה-90, כאשר שמע לראשונה ממורו, המוזיקולוג הישראלי, פרופסור דוד בלוך, זיכרונו לברכה, על המוזיקאים היהודים בגטו טרזין. זה סקרן אותו מאוד, והוא החל לחקור. היום אני כבר לא יכול לעצור את זה, מספר לוטורו. אני מרגיש חובה מוסרית כאדם יהודי, כמוזיקאי, להמשיך. Memory is a duty, is a mitzvah for us. It's not important where Chopin or Beethoven wrote the symphony number or the sonata number. For this music, it's important because the music is not only music, it's a testament. In Cannes, there was an explosion of creativity.
È da 30 anni che dedico la mia carriera alla ricerca di tutte le musiche composte nei campi durante la Seconda Guerra Mondiale. Mai avrei immaginato che scavare, decifrare e interpretare questa musica avesse preso il 110% del mio tempo e della mia vita. Music doesn't work on paper. Music lives in the air, in the wind. Życie się w biegu swoim nie wróci, młodo ci będzie brak. For me it's important this connection between Israel and diaspora. The children of the orchestra, they love this piece. I remember when we started to rehearse, it was very hard. Some player was not able to play the songs, no? So, okay, you don't play this, okay? Now all children won't play all the songs. This concert was made possible thanks to the partnership between the Jewish National Fund, UK, and Keren Kayemet Israel. Jewish people is the leader of traditions, no? I hope that will be a tradition of concentration camp music. גבירותיי ורבותיי, אני מתכבד להזמין יושב ראש JNF UK, מר שמואל חייק, ואת יושב ראש הקרן הקיימת לישראל, מר דניאל אתר, להענקת אות הוקרה לפסנתרן, המנצח, החוקר, פרופסור פרנצ'סקו לוטורו, על תרומתו הנכבדה לעם היהודי, על ידי משימת חייו להציל את המוזיקה שעבדה בשואה, לחשוף אוצר בלום של תרבות עשירה, מלאת חיים ותקווה, ולהחזיר את הכבוד הראוי ליוצריה. חייהם של המוזיקאים שכתבו, הלחינו וניגנו בצל הלהבות, נלקחו בשואה, אבל פרנצ'סקו הציל את המוזיקה שלהם. המוזיקה שהיא נשמת אפם, והיא עדות, עוד מוצל מאש, והיא תחיה לנצח, לספר את סיפורם ואת סיפורו של העם היהודי כולו. פרנצ'סקו לוטורו. תודה רבה לכם רבותיי, אתם יכולים לחזור למקום. ברשותך אדוני הפרופסור, אני אקח את זה בינתיים, אני אחזיר לך. Denn allen wohl ihr eigen. Sie spüren die erste
Klassisches Klavier mit dem Tanzstand zu. Der gibt's Musik extra. Der Auftritt wird zum großen Club. Die Musik spielt das so. Das Bombardon, das Helikon, das Saxophon, das Akkordeon. Am letzten Loch noch weiter doch und dann gibt auch Karo. Und die Musik spielt das so. Das Bombardon, das Helikon, das Saxophon, das Akkordeon. Die Tanzstadt man kann das gehört zum Kühlschirm. Am letzten Loch noch weiter doch und dann gibt auch Karo. Und die Musik spielt das so. Das Bombardon, das Helikon, das Saxophon, das Akkordeon. Die Tanzstadt man kann das gehört zum. שמענו את היצירה, המוזיקה מתנגנת מאת וולטר לינדבאום. על כריות מזון לפי הקצב מקישים, ובמקום מרק תמצית ניגון כאן מגישים. גם כשאופס הכוח שורקים ולא נותנים מנוח, והמוזיקה מתנגנת. המוזיקה מתנגנת וממשיכה להתנגן, הולכת ומתעצמת ועוברת מדור לדור. מרגשת, מעודדת, מרוממת את רוחו של אדם, מרככת את כאבו, מגניבה ללב שביב של תקווה ומחזקת את כוח העמידה והאמונה בהמשכיות הקיום היהודי. היו שהתנגדו לה, שחשו שלטפח תרבות ואומנות בגטו זו איוולת ממש. בבית העלמין אין עושים תיאטרון, נכתב בקרוזים שחולקו בגטו וילנה. ובכל זאת, החיים חזקים מכל דבר אחר. אלו היו דבריו של הסופר והעיתונאי הרמן קרוק, אשר בתחילה הביע התנגדות לפעילות אומנותית בגטו, אך עד מהרה שינה את דעתו, ולאחר הצגת הבכורה בגטו כתב ביומנו מילים אלו והוסיף: בגטו וילנה שב דופק החיים לפעום. לאחר חורבן בית המקדש וגירוש היהודים מעל אדמתם, כוננו הגולים על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו בזוכרנו את ציון. ואילו המלחין ויקטור אולמן, אחד היוצרים החשובים בגטו טרזינשטט, כתב: אנחנו לא ישבנו על נהרות בבל ובכינו, אנחנו הבאנו את כלי הנגינה וניגנו, שרנו וחיינו. כזה הוא העם היהודי, ברגעיו הקשים ביותר הוא ממשיך לנגן את המנגינה, המוזיקה מתנגנת והמוזיקה ניצחה. יש לנו מקום, יש לנו מולדת, יש לנו מדינה יהודית ריבונית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. אני שמח להזמין לבמה את הזמרת שירי מימון לשיר את מילותיה הנפלאות של נעמי שמר, מילים שהן תפילה, כל שנבקש לו יהי. שירי מימון, בבקשה. באופק מול ענן שחור כבד, כל שנבקש לו יהי. ואם בחלונות הערב אור נרות החג רועד, כל שנבקש לו יהי. שנבקש לו יהי. לו תשמע בתוך כל אלה גם תפילה אחת מפי,
כל שנבקש לו יהי לו יהי לו יהי אנא לו יהי כל שנבקש לו יהי לו יהי לו יהי אנא לו יהי כל שנבקש לו יהי הדרך תן להם לשוב הלום כל שנבקש לו יהי שירי מימון ולמנצח ומנהל המוזיקלי עמית ויינר. תודה רבה ל-JNF UK ולקרן קיימת לישראל על היוזמה וההפקה של הקונצרט. תודה לתזמורת ילדי הדרום ולנגני התזמורת הסימפונית אשדוד. תודה לעמית ויינר על הניהול המוזיקלי. לזמרים אוסנת הראל, עדן הולנד, ניר שיבר ועידן חיים דוד. לשחקן ינקה לבודו, לרקדני מחולה בניהולה של שוקי הופמן, לאומנית החול אילנה יהב, לחברת עמית הפקות על הפקת הקונצרט, ולעמית שי וללילך כהן על הבימוי. תודה רבה גם לי, שמי נתן דטנר, שהייתי כאן האורח והמארח שלכם. והתודה הגדולה ביותר, רבותיי, לפרופסור פרנצ'סקו לוטורו, שניצח על הקונצרט. ויותר מכך, על מפעל חיה וחשוב שבזכותו התכנסנו כאן כולנו היום. ואחרונים חביבים, קהל יקר, תודה רבה לכם שבאתם לחלוק כבוד ליצירות וליוצרים שהותירו לנו ולדורות הבאים תווים של תקווה. לשירת התקווה הקהל מתבקש לעמוד. See you.
צאתכם לשלום, רבותיי, שנה הבאה בירושלים הבנויה. לילה טוב לכם.